שלום לכם, ערוץ 20 משאל עם ב6:30 בערב בתל אביב. אנחנו רוצים לדבר עם העם, לשמוע את כל העם, לא את כל הסוקרים ואת כל המתווכים והפרשנים, אלא את כל העם. ומה עושים? עושים משאל עם ובודקים באמת מה העם חושב. והפעם, לאור כל הפרסומים ששומעים על הפרקליטות ומה שקורה שם, האם נכון להקים ועדת חקירה שתבדוק אחת ולתמיד מה קורה עם הפרקליטות כאן בישראל? בואו נשאל את האנשים. משאל עם, מתחילים. ואנחנו עכשיו עם דנה מתל אביב. שלום דנה, מה קורה? מה את עושה בחיים? אני מעצבת גרפית. וואו, איזה כיף לך. ידעת מההתחלה שלי להיות מעצבת גרפית? לא, חלמת על זה? קרה במקרה. במקרה, בצבא. אז מה קרה בצבא? למה זה קרה בצבא? הייתי מעצבת גרפית בצבא. זה ברור שלי. בטעות אבל, במקרה. זה כמו שאדם הוא בלהקה צבאית בצבא, כנראה שיהיה שחקן, שיהיה גדול. שמעינה, יש כל מיני פרסומים של דברים לא טובים קורים בפרקליטות. הרבה זמן כבר אנחנו שומעים על זה, האם צריך באמת לדעתך באמת לעשות ועדת חקירה, להקים ועדת חקירה, שתבדוק אחת ולתמיד מה קורה בפרקליטות שלנו? אני חושבת שצריך לחקור את כל מה שהולך לא טוב במדינה. אם באמת קורה הרבה פרסומים, ולאור כל הפרסומים, שיחקרו. מה יכול להיות? מה יכול להיות? אבל שאומרים, כל דבר תקים ועדת חקירה עכשיו. אבל אם אין כלום, אז יהיה גם הוכחות שאין כלום. נכון, נכון. אז למה לא? אבל אם יש, שמחפשים מוצאים. נכון. אם יש, אז ידעו מה לעשות עם זה. אז כדאי שיחקרו באמת, אה? אז למה מה את חושבת, שיש שם משהו בפרקליטות כבר? זה נשמע כאילו יש שם איזה אג'נדה. אני חושבת שהכל כבר קצת כאילו סופג, במיוחד עם הקורונה, כבר אנחנו שנה ככה. כמעט, כן. אני חושבת שהכל כבר חולה, בוא נגיד. אז גם שם זה חולה. כולם חולים. גם שם יש נגיף בפרקליטות. אולי, אולי. אבל את אומרת את זה בחיוך, אני יודע שזה לא פשוט. אבל בכל זאת, מה גורם לך עדיין להמשיך להיות כל כך אופטימית? כי אני חושבת שמתישהו כבר לא יהיה כל כך רע ב... אני מקווה, כאילו ככה, אני לא יודעת, אני צעירה, אני מנסה להיות אופטימית כאילו לעתיד. אני אוהבת את ישראל, אני אוהבת לגור כאן. ברוך השם. אז אני רוצה שיהיה טוב. אז יהיה טוב. אני מקווה. בינתיים לא טוב? טוב, אבל לא מספיק. לא מספיק טוב. לא מספיק. מה חסר לך? חסר לי הרבה דברים, אבל יש גם הרבה דברים. אני פשוט חושבת שיכול להיות טוב יותר, יכול להיות שינוי, אפשר לשנות. הוא אומר שכבר טוב, ראית מה זה? כבר טוב, יכול להיות יותר טוב. יש תמיד למה לשאוף. אז בקיצור, הפרקליטות לא רע אם יקימו שם ועדת חקירה, לראות אחת ותמיד מה קורה שם. טוב, יפה מאוד. דנה, אני מודה לך מעומק הלב. אין עלייך. ומדניה, מדנה עברנו לגניה. מה שלך, גניה? מה קורה? ברוך השם, גניה. שומעים אותי ככה? כן, ככה שומעים אותך, גניה. גניה. גניה, הכל טוב, הכל טוב. תגידי לי, גניה, מה את עושה פה עכשיו? מטיילת, עושה חיים? מטיילת, באתי לבזבז כסף, אבל אין על מה, הכל סגור. כואב הלב והנשמה. מה את עובדת בחיים, במה את עובדת? אני לא עובדת עכשיו, אני פנסיונרית. מה עבדת בעברך? בגן ילדים. כל הכבוד. גניה, תקשיבי. יש כל מיני פרסומים על דברים לא טובים שקורים בפרקליטות. אוקיי. האם זה נכון וכדאי באמת להקים שם ועדת החקירה, ואחת לא תמיד לדעת מה קורה שם בפנים? לדעתי כן, כי לכל שקר יש רגליים. זאת אומרת, יש שם משהו. בטוח. יש שם איזה אג'נדה, איזה משהו שם לא עובד נכון, נכון לדעת אנשים. נכון, מחביאים דברים. מטטים דברים מתחת. בכלל, בכל הסלח הדין שם, בכל הסלח הדין, בכל אמת. בכל הבית משפט הזה אולי יש איזה טעות. אמת. קטנה או גדולה. גדולה אז מאוד. אז להקים ועדת חקירה, כי יש שם דברים שמריחים לא טוב. יש דברים שמסתתרים, והסירחון מתחיל לעלות, ולאט לאט אנחנו נגלה, לדעתי, הרבה דברים שלא חלמנו. ממש. כן. בנושא הזה של בתי המשפט והפרקליטות. כן, בהחלט, בהחלט. שזה ישפיע גם על החיים של המנהיגים שלנו? בהחלט. לטובה. בטח, זה יציף את הכל על פני השטח. אז לחקור. בהחלט. טוב, גניה, אמרת את זה יפה ואני בעדך. אוקיי. כל הכבוד, תודה רבה שבאת. אין בעד מה. זה לא נחשב ביקור. הכל טוב. תודה רבה. ומגניה עברנו לשלי. שלי, מה שלומך? ברוך השם, מצוין. הכל טוב? מצוין. מה עושה בחיים? מה את עושה פה? אני מטפל, אני קודם כל באתי לקנות בדים, כי יש לי סטודיו בבית. אני תופרת בגדים, וגם מטפלת פרטית בילדה. איפה את גרה? תל אביב. יפה. אז תקשיבי, שלי, מה את אומרת? יש פרסומים לא טובים לפעמים, או מריחים קצת לא טוב, שקורים דברים בפרקליטות שאנחנו לא יודעים.
האם כדאי באמת להקים אחת ולתמיד ועדת חקירה שתבדוק מה קורה בפרקליטות? חד משמעית, כן. למה? לדעתי, לנקות את הכל כבר, יש הרבה... על בתי המשפט ובחוף הכללי? תורל, כן, פשוט לנקות את הכל, אני בעד. יש להם איזה אג'נדה, נראה לך שהם ככה לא כל כך נקיים כמו שזה נראה? לדעתי, לדעה שלי כן. למה? כן. למה? מה הג'נדה? הם מסתירים מה... משהו מאיתנו, זה בטוח, אנחנו הולכים כמו עדר, כאילו... וזה לא, לא כזה קודש הקודשים כמו שחשבנו, פעם אמרנו זה הדביר, זה בתי המשפט, זה... פעם כנראה זה היה ככה באמת. הפקיטות המדינה... פעם כנראה הם באמת היו ישרים, היו יותר מסודרים. משהו השתנה. היום, כן, הרבה שוחד. אז צריך לחקור. חד משמעית. טוב, יפה. יש עוד ביטך? לא ביטי, ילדה שאני מטפלת בה. כל הכבוד. כן. אז תמשיכי לעשות חיים. תודה, תודה. לך כבר יש לדימי שלך? לא, אני רווקה. הגיע הזמן להתחתן, להקים משפחה, ואנחנו נבוא לחתונה, לעשות לך שמח. אמן, מהפה שלך לאלוהים. עדן רבנית, תוכל לחתן אותך. לא, סתם, בצחוק, בצחוק. אני אין לי בעיה, אני חולה עליה. תודה רבה לך מאוד. באהבה, באהבה. קדימה. ומישלי עברנו לאפי, מה שלוחה צדיק? בסדר גמור, תודה. כשישמע אותך טוב ליד המסכה שלך, אתה... מאיפה אתה עובד פה? אני רואה שלך מהחנות. אני במרכז, פה. אתה גר בתל אביב גם? לא. איפה אתה גר? בלב סביון. או, זה טוב שמה? טוב מאוד, מעולה. ברוך השם. הייתי בתל אביב, חזרתי לשורשים. יפה. תגיד לי, אתה שמעת שיש דברים שכל הזמן אנחנו שומעים ברקע על הפרקליטות, ולאור הפרסומים, אולי צריך להקים פעם אחת או תמיד ועדת חקירה שתבדוק אחת או תמיד מה קורה בפרקליטות? זה גוף בפני עצמו, אני עוד הפעם צריך לבדוק אותה, אבל בסופו של דבר המחליטים זה הגורמים מלמעלה, והשפעה חיצונית, קשה לי להאמין שזה משפיע עם כל ההפגנות והכל, בסוף זה נעשה. אבל אתה מאמין בפרקליטות בכל מה שקורה בבית המשפט, אז אתה לא חושב שצריך לחקור פעם אחת מה קורה שם? כן, כן, כן. צריך לחקור? צריך לחקור, כן. הם מריחים לך טוב? כן. הם עושים עבודה טובה? אתה סומך עליהם? כן. אז למה צריך לחזור? צריך לחקור. בקרון, מבחינת החקירה, זה לבדוק בשורשים, לא לתת לך את המושכות ותעשה מה אתה רוצה. מדי פעם צריך... אז טוב, שם לטלטל טענים ולהקים את החקירה, שתבדוק את הפרקליטות באופן כללי, מה האג'נדה שלהם? מה קורה שם? האם יש דברים מתחת לפני השטח שאנחנו לא יודעים? כן. טוב? כמה ילדים יש לך? 3. בעזרת השם, ברוך השם. וכולם גרים בנווה סביון. נווה סביון, בין 25, 22, בת 18, ילדים מקסימים. גדולים. לתפארת מדינת ישראל. התחתנת בגיל 15, מתי התחתנת? 24. כל הכבוד. אפי, תודה רבה לך. תודה לך, זכות גדולה, לחשוב חיובי. ובטח. החיים יפים. ברור. לפעמים, הקורונה או לא קורונה, היינו צריכים לקרוא למשהו בשמו, בשביל שיעצרו... את המרדף. להקדיש למשפחה, לילדים, את המרדף. היום מסתפקים ב-5,000 שקל. למה ב-20 לא הסתפקו לפני? כי כולם היו במרדף, בטיסות, לא מספיק, אין מספיק. עכשיו, הכל טוב, הכל בסדר. אמן. והלוואי שנהיה חיובים. אמן. לא לקורונה. לא, חיובים לחיים. לחיים. לקורונה שלי עוד שליליים. בדיוק. טוב, לחיים. תודה רבה. ועכשיו, מאיפה עברנו לבת חן ולירון? בת חן, מה שלומך? ברוך השם, ברוך השם. מה את עושה בתל אביב? באנו לבחור בדים ללקוחות. וואו, מה זה, מה המקצוע שלך? אני מעצבת פנים. כולם מעצבות פנים פה, מעניין. כי סוף סוף פתחו לנו, הגענו. אפילו המסכה שלך מעוצבת יפה. זה היא תפרה. יפה. תעשי לי גם. אני אחות. מה את? אני אחות, המקצועי. אז עשית את המסכה הזאת. נכון, ולשעות הפנאי. את אחות מולטימדיה. נשעות הפנאי, אני תופרת. תקשיבו רגע, יש איזה עניין, אנחנו כל פעם שומעים דברים על הפרקליטות, ויש שאלה אם כדאי אולי להקים אחת ולתמיד ועדת חקירה, שתבדוק באמת מה קורה עם הפרקליטות שלנו, בתי המשפט, יש שם משהו שאולי יכול להיות, יכול להיות שלא, אולי סתם מתפלאים, אבל האם צריך לבדוק את השורש של העניין הזה? תכלס, נראה לי שתמיד אפשר לבדוק, לא? כדאי לבדוק, אבל... כל דבר אפשר לבדוק. את מאמינה לפרקליטות שלנו, לבתי המשפט? כן, את האמת, כן. אני מאמינה. זה משהו רציני. נכון. אז אם את מאמינה, למה צריך לבדוק? אבל כי אני באמת מאמינה שכל דבר אפשר לבדוק בחיים שלנו, במדינה הזאת. אבל ועדת חקירה, להקים ועדת חקירה? אז מה? אז מה, זה לא דבר שהוא רע. אני חושבת שהיה כמה דברים שהם באמת היו בעייתיים. ואם אפשר לבדוק, אז למה לא? למה צריך לתקן ושלי להשתפר ולהתקן? מה את אומרת? אני חושבת כמוה, תמיד צריך לדעת לתקן ולשפר דברים, ואם אנחנו לא נבדוק את עצמנו, אז... אבל בתי המשפט, הפקיטות שלנו במדינה, היא מקום שאתם סומכים עליו. נכון, סומכים עליו, אבל עדיין תמיד יש מקום לבדיקה. תמיד. תמיד יש מקום לבדיקה. כדאי להקים את החקירה בעקבות האירועים האחרונים שקרו. כן, נכון?
טוב, בסדר, אל תכנסו לה, אני רק שואל. לא, אנחנו לא. לא, אתה יודע, אנחנו מלמדים את הילדים שלנו תמיד לבדוק את עצמם, וגם אם עשו משהו, אז לראות איפה היו הטעויות שלהם וללמוד מהם. גם הפרקליטות יכולה לעשות את זה. זה לא אומר שאנחנו לא מאמינים בבתי משפט. מאמינים? כן. אבל לבדוק זה כדאי. כן. טוב, חוזרות הביתה, זהו? כן, ילדים, וזה ארוחת צהריים. וואו, כל הכבוד. כמה ילדים, כמה ילדים יש לך? לי יש ארבעה. ולך? שני בנים. בינתיים. כל הכבוד לכם, תודה רבה שאני תודה רבה לך. תודה רבה. ואנחנו עם יוסי וסגית, מה שלומכם חברים? בסדר, תודה. מה אתם עושים בתל אביב? קרים בירושלים, מה אתם עושים פה? באנו, טייל, יום כיף. מה אתם עובדים? במה עובדים? אני חברת חשמל. ואשתך? חברת ביטוח. ביטוח? כן. אין כמו מנורה. לא, עשה פרסומת, לא יפה. תקשיבו שנייה אחת ברצינות. אנחנו מדברים על הפרקליטות. לאור הפרסומים האחרונים, האם נכון להקים ועדת חקירה פעם אחת ולתמיד לבדוק מה קורה שם בפרקליטות של המדינה? תמיד אני נוטה להאמין שהכל בסדר, אבל כן. לפי דעתי כן. למה לא? אז אם הכל בסדר, למה צריך... לא, אני תמיד הייתי נוטה להאמין שהכל בסדר, אבל לפי דעתי כן. פעם אחת ולתמיד. מה נראה לך שם? זה עסק עובד או שיש שם דברים שאנחנו צריכים לשמוע? לא יודע. אתה סומך עליהם? אין לי שום עניין איתם, אבל מערכת המשפט אני... בוא נדבר גם על זה. אני סומך על מערכת המשפט, אבל אם יש כל כך הרבה... אני סומכת על מערכת המשפט, אבל אני חושבת ש... בגלל שהעם חצוי בדעותיו, חשוב שיהיה מישהו שיכריע את ה... כדאי להקים ועדת חקירה. כן, כן. אני חושבת שכן. כן. אבל מבחינתכם אתם מבסוטים. אנחנו לא נתקלנו ונקווה גם לא להתקל בהם. אמן, אמן. אמן, אמן. מה ככה, מה, יש הרבה ילדים, משפחה? איפה הילדים? בבית. ילדים גדולים. שחררו אותנו. גדולים? יש לנו אחרי צבא, שתיים ואחד כאן. 16 לצערי בבית. בזום. הזום הזה, טוב, תמשיכו לבלות, ואנחנו נקים ועדת חקירה כנראה, כי זה מה שהולך להיות, אבל אולי נכון, אולי גם לא נגלה כלום. נראה שהכל בסדר, משאל עם זאת, כך קוראים תוכנית, משאל עם. אה, באמת? כן. טוב, שיהיה בהצלחה. ערוץ 20, שמעת על ערוץ 20? לא. שמעתי על החלורים. ידוע. החלורים הרבה, בערב קצת... מה אתם רואים, ערוץ 12? כן. 12 או נטפליקס. תעברו לערוץ 20, תעברו לערוץ 20. חברים, אז... תודה. זה ערוץ של העם. שלה. יפה מאוד, תודה. וישלחה אחלה וכיף. תודה. תודה רבה לכם. אז טוב, כנראה שאנחנו נמשיך לשאול שאלות ונראה מה העם חושב. בדיוק, להרים ידיים, אבל זה דמר לא להרים ידיים. אנחנו נלך לקצת פרסומות ואחרי זה נחזור עם עוד שאלות. נמשיך לשאול את תל אביב מה דעתם על הפרקליטות כאן במדינה. בסוף תלך לתוצאה הסופית, מה העם חושב? האם צריך לחקור ולהקים ועדת חקירה אחת לא תמיד את הפרקליטות או... נעזוב את זה, הכל בסדר, להשאיר עם זה הלאה, נדע בסוף, אבל עכשיו פרסמות מיד חוזרים. חזרתם אלינו, אנחנו כאן בתל אביב, נחלת בנימין, אנחנו עם השאלה אם צריך להקים ועדת חקירה אחת ולתמיד הפרקליטות, ולבדוק מה שקורה שם לאור הפרסומים, או להשאיר ולסמוך ולדעת שבית המשפט והפרקליטות, הם עושים את העבודה הנהדרת, אין מה לבדוק, הכל טוב. לבדוק, להקים ועדה, לא להקים ועדה. בוא נשאל את העם, כי אנחנו לא רוצים אנשים שישאלו אותם בשבילנו, אנחנו רוצים לשמוע את כל העם בעצמנו. הנה, אנחנו מתחילים את הש... בואו איתנו, בואו נבדוק אחת ותמיד. הנה, יש שם כמה בנות, אולי נשאל אותם אחת ותמיד, מה הן חושבות? אין כמו משאלה משירות, ישירות, ישירות. שלום, מה שלומכן? מה העניינים? אני מכיר אותך, יש לי שאלה קטנה. לאור הפרסומים שקוראים לאחרונה, מה דעתכן? צריך להקים ועדת חקירה לפרקליטות או לעזוב את זה? אני מושג בפוליטיקה. איך לא בפוליטיקה? מאיפה אתה מכיר אותי? איך קוראים לך? שיינה. שיינה, ואיך קוראים לך? אוסנת. אוסנת. על הפרקליטות של המדינה שמעתם? כן. פרקליטות. ויש כל מיני... לאחרונה יש פרסומים לא מזהירים, שאולי צריך פעם אחת לבדוק מה קורה שם. בתוך, בעומק, בשורש. מה את אומרת? אפשר לבדוק, זה תמיד טוב. כדאי לעשות, להקים את החקירה? לא. ואת אומרת מה? אני מוסנת, אני לא מבינה בזה, באמת. אני לא בן אדם לשאול. אבל אם היה צריך לחקור משהו ככה לעומק, את הפרקליטות שלנו, לא כדאי לחקור אותה? תמיד טוב לחקור. להקים את החקירה? די, אל תשאל אותי. בסדר, אל תבעלו. אתם חברות טובות. נכון. כל הכבוד. מה אתם עושות? מה אתם מחפשות? חנות בדים. תציעו הרבה בדים, כי בדים זה טוב. בדים זה מעולה. להתראות, תודה רבה. כן, או,
יקירי, שאלה קטנה, אתה איש נחמד. אתה שומע על כל מיני פרסומים לאחרונה לפרקליטות. מה? הפרקליטות, שמעת על הפרקליטות שלנו? כן. האם, איך, מה שמך? אליהו. איך? קצת? אליהו. אליהו. האם צריך להקים ועדת חקירה כדי לבדוק אחת ולתמיד מה קורה עם הפרקליטות שלנו? מה נגד לך? מה נראה לך? אתה סומך עליהם? מה? אתה סומך על הפרקליטות? כן. הם עושים עבודה טובה? כן. בתי משפט סומך? מה? על בתי המשפט אתה סומך? כן. אין מה לבדוק, החבר'ה עושים עבודה טובה. לא, זה בסדר. אני חושב שאתה אולי צודק. בסדר, אין מה לבדוק. אתה, אם אתה עכשיו צריך לעמוד מול שופט, אתה יודע שבית המשפט, הפרקליטות, עושים עבודה מצוינת. בסדר. לא צריך לבדוק אותם. לא. כל הכבוד, אתה מאוד יודע מה שאתה אומר. כן. מה אתה עושה פה, צדיק אליהו? כן. אתה קונה פה דברים? אה? אתה קונה פה משהו? לא. מה, אתה עובד פה? אני חיית פה. אתה חיית? כן. אתה יכול לתפור לי חליפה? חלת בין 29. מה, אתה תופר חליפות? חליפות, מכנסיים. הרבה שנים? כן. אתה יודע שאף לא פגשתי ממש חיית בפנים מול פנים? היום אדם נקרא לו חליפה, הוא קונה חדש. מי שבא, תופר לו חליפה, מי שבא, תופר לו מכנסיים, מי שבא תיקונים, אני עושה לו תיקונים גם כן. שמחים, מבסוטים, תופר לו בול על הרעה, כן? הכל על הגוף. אתה אוהב את העבודה שלך? כן. כמה שנים אתה כבר חיית? אה? כמה שנים אתה חיית? כן. כמה שנים? 40 שנה. 40 שנה אתה חיית? כן. באותו מקום אני למעלה. כל הכבוד. יש לי קליינטים, באים אליי, תופרים, זהו. אני מודה לך מאוד שדיברת איתנו, שתהיה לך הצלחה בעבודה והרבה פרנסה. אה? הרבה פרנסה שתהיה. ברוך השם. מה שחשוב. חיים מזה. אם אתה חי, זה טוב. יותר ולא פחות. לא צריך יותר, עיקר של חיים. לא, לא, לא רוצה יותר. כל הכבוד, צדיק, תודה רבה לך. מספיק. תודה רבה לך על השיחה. בבקשה, כל טוב. איזה יופי, זה מריח כמו פעם, זה טוב. סליחה, אפשר שאלה קטנה? למה, למה? תקשיב, אני אגיד לך מה השאלה, אני אגיד לך מה השאלה. על הפרקליטות. האם צריך להקים ועדת חקירה לבדוק מה קורה בפרקליטות לאור הפרסומים האחרונים? מה שמך? יונתן. מה אתה אומר, יונתן? צריך להקים ועדת חקירה? באיזה עניין? הפרקליטות, אתה שומע, אנחנו שומעים כל מיני דברים, שיש שם איזה אולי איזה אג'נדה, אולי לא הכל נקי כמו שחשבנו. אולי צריך להקים ועדת חקירה? לדעתי לא. אני מאמין שבשורה התחתונה הכל נקי. הבית משפט עושה עבודה טובה. מאמין שכן, רוצה להאמין שכן. יש לנו פרקליטות טובה שהולכת לפי קו הישר ואין לה איזה אג'נדה. אני מעריך שהם עושים סך הכל עבודה טובה. אם יש חריגות, מי שצריך לטפל בהם, מטפל בהם. לא צריך לעשות איזה עניין כזה של עבודת חקירה. לא, ממש לא. אתה יכול לשחרר פה, יונתן? כן. זה עובד טוב עכשיו הקורונה? ברוך השם, לא מתלוננים. ברוך השם, יונתן, אתה שימחת אותי עכשיו, שימחת אותי. כן, הכי חשוב להיות שמח. כל הכבוד. צריך להקים ועדת חקירה? מה, לביבי? לא, לפרקליטות. כן, כמובן. מה שמך? ליאל. למה ליאל? למה את אומרת צריך להקים ועדת חקירה? כי מה שהולך פה זה בלגן אחד גדול. תסבירי לי, תפרטי, תנמקי. קודם כל, כאילו בקטנה מה שנוגע אליי זה שבעצם מי שנהרג פה על אדמת ישראל, אז המחבל נגיד לא זוכה אחר כך שיפרקו לו את הבית או משהו כזה. זה כבר בגץ. נכון, אבל זה גם הפרקליטות שהם ביחד איתם. שמה קורה? שזה בושה, לא יודעת לך להצליח את זה. יש להם איזה אג'נדה מה, שהם לא נקיי כפיים חס ושלום? אני לא יודעת ואני גם באמת לא רוצה להיכנס לזה. אין לך בעיה שיקימו ועדת חקירה אחת ולתמיד לבדוק מה קורה שם? כן, כן. שיקימו. כן, אני לא מבינה בזה, אבל מה שאני רואה מהצד וכל מה שהולך... אני חושבת שכן, אבל אני באמת לא... שמה שקורה מהצד, שאתה רואה מהצד, זה לא נראה לך מי יודע מה טוב. כן, לא נראה מי יודע מה טוב, אבל... מה אני יכולה לעשות עם זה? רק להגיד דעתך, מה, זה הכל? כן. דעתך התקבלה. תודה. כל הכבוד לך. לא נשכח אותך לעולם. צדיק, שאלה קטנה על הפרקליטות. צריך להקים ועדת חקירה אחת ולתמיד, לראות מה קורה שם? אין לי מושג. אין לך מושג? אז למי יש מושג, תגיד לי? למי יש מושג? למי? שאלה קטנה, מה שלומך? צדיק, שאלה קטנה, האם צריך, מה שמך? יואב, האם צריך להקים ועדת חקירה לגבי הפרקליטות? שמענו, לא רק פרסומים שקוראים לאחרונה שם, האם צריך להקים ועדת חקירה? צריך להקים הרבה ועדות חקירה. ברור. אז כנראה שאחת מהם זה גם זה. למה, העסק שם לא עובד נראה לך? אני לא יודע אם הוא לא עובד או כן עובד. אתה סומך על הפרקליטות שלנו? אני חושב שכן. אז
אז הכל טוב? אני לא יודע, צריך להיכנס לעומק ולראות, תראה, יש דברים שמציקים. אבל לא, אני לא יודע אם ברמה של ועדת חקירה, או אולי ועדת חקירה על המינויים בכלל בפרקליטות. או. על כל מיני, כן, יכול להיות שכן. מה אומרת אשתך? שאל אותה. אשתי לא מתעסקת בפוליטיקה, רק זוכרת אותך מהימים שהייתי ילדה קטנה. שמהימים שהייתי ילדה קטנה, זה אני זוכרת. אנחנו, איזה ילדה קטנה? את עדיין קטנה. רגע, אבל מה את אומרת? את מכירה את הפרקליטות שלנו? אני לא בעניינים האלה. לא רוצה להיכנס לפוליטיקה. טוב, אשתך אישה צדיקה, היא לא רוצה להתעסק בלכלוך. כל הכבוד. להתראות, גדלתם יפה. גדלתם יפה. בוא נראה מה הוא אומר שנייה. צדיק, שאלה קטנה. מה אתה אומר על ה... אתה מכיר אותי. איך קוראים לך? אלן עודד מנשה, מנשה. אני חושב שזה המשפחה, מה שמה שמך? מנשה. אתה מנשה? כן. אז אתה אומר לי שאתה אומר לי שכאילו עודד מנשה, עודד מנשה. אני מנשה. אני עודד מנשה. אני יודע. תגיד לי מנשה, אתה יודע שעכשיו לאור פרסומים רוצים אולי להקים ועדת חקירה על גבי הפרקליטות. שלדעת מה קורה שם אחת ולתמיד, מה קורה בבתי המשפט, בפרקליטות שלנו, אתה בעד? אני בעד שיעשו להם סדר קצת לבתי משפט. למה? הם ידימו אותנו שיותר מדי, עושים דברים שלא... שהם בכלל לא בעניין שלהם, הם נכנסים לכל מקום. אתה בעד שיקימו ועדת חקירה? בטח. אתה לא מבסוט מה שקורה שם? לא, בכלל לא. למה, מה אתה מרגיש? מה ראית? משפחה חמולה, הם עושים מה הם רוצים. בלגן. חבר מביא חבר, דוד מביא דוד. אז הכעס הממשלתי הוא מוצדק בעיניך? בטח, בטח. יש שם איזה אג'נדה? כן. אתה לא מבסוט? לא, בכלל לא. צריך לעשות להם שם סדר בפרקליטות, בתי משפט, כל זה. אם אתה אומר המנה שאתה יודע בטח. לפי התקשורת. מה אתה עושה בחיים? נהגמונית? נהגמונית. איפה אתה גר? אשדוד. אתה בסדר? מבסוט? הכל טוב? פיקס. יש קליינטים בקורונה נוסעים? מנסים, גורדים, מגרדים. כן? כל הכבוד. מנשה, תודה רבה לך. את היום, את היומית עושים. העיקר שיש מה לאכול. זה הכי חשוב. כל הכבוד, מנשה. שימחת אותי מאוד. תודה. תודה רבה לך. תודה רבה לך. שלישייה. מה עם חברים? שאלה קטנה. אל תפחדו. הוא לא רוצה, הם מפחדים, הם לא... על הפ... מה? על הפקליטות, הפקליטות, שאלה קטנה. אתה מפחד? למה? את הפקליטות שלנו. סליחה, על הפקליטות. מה שלומך? מה נשמע? את צדקת. איך, מה שמך? אילנה. שמי, לאור הפרסומים האחרונים, אילנה, האם את בעד להקים ועדת חקירה לגבי הפקליטות? כי קוראים שם דברים לא כל כך שנראים אולי מי יודע מה. אני בעד להקים ועדת חקירה לגבי עוד הרבה הרבה דברים. גם הפרקליטות אבל. גם. את סומכת אבל על הפרקליטות, על בתי המשפט שלנו, באופן כללי? לא יודעת להגיד, לא יודעת. אין לך מושג? לא. מה את אומרת? את לא אומרת, את תגידי כלום. בסדר, מה את אומרת? אני מפחד, אני יודעת, תראיתי קשוחה. אני לא יודעת, שאת לא יודעת, אבל להקים ועדת חקירה זה טוב. בהחלט כן. אין לדעת. אולי ימצאו שם דברים. ימצאו, בטוח ימצאו. ימצאו, וואלה, אם את אומרת, אני סומך עלייך. תודה רבה לך, מעומק הלב. קחי אותה, היא מפחידה אותי, אני לא רוצה לדבר איתה. טוב, יאללה, חברים, בואו נראה מה קורה עוד בשכונה פה בנחלת בנימין. מה? או, פה, רגע, שנייה, אופה. הנה זוג נחמד. שאלה קטנה על הפרקליטות, שאלה קטנה. איך קוראים לך? דנה. דנה, עכשיו לאור הפרסומים רוצים אולי להקים ועדת חקירה, אולי, לפרקליטות שלנו. אחת לא תמיד לראות מה קורה שם. את בעד? כן. את סומכת על הפרקליטות? תבדקו, כן. את סומכת על הפרקליטות שלנו במדינה? לא. לא? למה? אם הייתי חושבת שבאמת נעשה צדק, אז זה אפשר לסמוך על דברים. לא נעשה. לא. לא יודעים, העסק שם לא... אין שם... אתה גם חושב ככה? מה שהיא אומרת, קדוש. אשתך? לעתיד. היי, הייתה כבר הצעה? עכשיו הוא הכניס את עצמו לברוך. אז לא הצעת עוד ניסיון, אתה אומר אשתך לעתיד? כן. את מסכימה? אתה יודע, בבוא הזמן. לא, עכשיו, עכשיו, אין מה לחכות, אין מה לחכות. חבל על הזמן. עכשיו לא, תקופה קשה, תקופה קשה. החתונה תביא ברכה, תביא לכם כסף. קדימה, חבר'ה, אין מה לעשות. צריך ילדים, משפחה, זה לוקח זמן. יאללה, בר, תקרא ברך. תקרא ברך, קדימה, תצא לנסוי. מלוכלך, מלוכלך פה, אולי מקום אחר. אתה בעד לפתוח עבודת חקירה לפרקליטות? מה שהיא אומרת, אני אותו דבר. אתה אומר שכן. ערוץ 20. 20? כן. אשכרה. אתה כתוב 10, 2, 0 זה 20. אז את בעד לפתוח עבודת חקירה? אומרת שגם הוא בעד. ומה שצריך להיות, צריך להיות ולבדוק. יש הרוב בעד. כן, כשלא סומכים לבית המשפט פה? לא. לא, אה? טוב, שיהיה לכם בהצלחה. וחבר'ה, יאללה, באמת, אנחנו מחכים כבר.
אתם רוצים שאני אחפש לכם איזה רב? לא צריך, תודה. תודה רבה לכם, עומק הלב. טוב חברים, אנחנו נחזיר את הסידור לכמה שניות, נעשה פה שקלול של כל התוצאות שקיבלנו, ותקבלו תוצאה סופית מה העם חושב כאן בתל אביב, האם צריך להקים אחת ולתמיד ועדת חקירה לגבי הפרקליטות לאור כל מה ששמענו, או לתת להם להמשיך לחיות בשקט, לסמוך עליהם, כי הם יודעים את העבודה. כמה שניות חוזרים את שובה עם אחוזים משוקללת, אל תלכו לשום מקום. ואנחנו עם התשובה והתוצאה הסופית המשוכללת שלנו פה, הרבה מאוד אנשים בתל אביב, מה דעתם על הפרקליטות שלנו? האם צריך להקים ועדת חקירה אחת ולתמיד לאור הפרסומים ששמענו? או אתם סומכים על הפרקליטות ובכלל באופן כללי ואין לכם מה לדאוג ולא צריך להקים שום ועדת חקירה, יש מספיק ועדות חקירה. אז שאלנו ושאלנו ולקחנו והוספנו ושקללנו ויש תוצאה סופית. תקשיבו טוב, זו התוצאה הסופית שכאן בתל אביב, נחלת בנימין. 85% חושבים שאכן צריך להקים ועדת חקירה כאן בפקטות, ותחת לא תמיד לדעת מה קורה שם, כי רוב האנשים שאלנו אותם לא סומכים כלל וכלל על הפקטות שלנו, והיו שמחים מאוד להקים ועדת חקירה אחת ולתמיד ולבדוק מה קורה שם בפנים בשורש שלה. 85% בעד להקים ועדת חקירה, 15% אומרים לא, אנחנו סומכים על פרקליטות ובכלל, לא צריכים שום דבר, הכל בסדר, אנחנו אוהבים ויודעים שיש לנו על מי לסמוך. אבל הרוב 85% בעד לבדוק טוב טוב מה קורה בפרקליטות שלנו, זאת התוצאה הסופית, כאן משאל עם, כל העם בתל אביב, כמובן שבוע הבא נהיה כמובן עם שאלות חדשות, מקום חדש, משאל עם חדש, 6:30, ערוץ 20, יהיו לנו תמיד להתראות.